עבד השם, עבד השם. אתם מבינים את ההגדרה של עבד? עבד השם לא חוטא לעולם. זה נקרא עבד השם. אדם חכם אינו עושה מעשה שטות ולו פעם אחת. אבל בפעם אחת מתגלה מהותו. דבר אחד מגלה הכל, דבר אחד. שני דברים, וואי וואי וואי, הרי כבר כתוב שאם אדם עבר עבירה, בשנה הבאה, כמישהו תרא לו, כבר נהיה אדם אחר, כבר נהיה רשע, במייזית, ברור, הוא כבר לא יחזור בו, רק אם ו... זה לא פשוט. שלוש פעמים זה חזוק ישו כזה. ואם אנשים עושים אותו דבר, אותה טעות, ועוד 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 ועוד, מה יש לדבר? אני לפני כמה שנים, הרופאים אמרו לי שיש לי מחלה באור, את המחלה. הייתי בטיפולים שנה, שלוש פעמים בשבוע, בבלינסון, ניגשתי לרב, קיבלתי ברכה, אמר לי שאין כלום, תפסיק את הטיפולים. ככה עשיתי, חזרתי לביקורת אחרי שלושה חודשים של הברכה, עשו לי ביופסיה, מי שמבינו מה זה, והבינו שאין לי כלום. היה לי עוד הרבה ניסים בזכות הברכות של הרב. אני לא אעלה פה את הציבור, אבל מלא ניסים, בבית, בפרט בילדים, איתי, במשפחה. ואני אומר לציבור, באמת, אני לא מבין, שאני באתי מעולם החילוני ולעולם הזה, וראיתי את כל מה שהולך עם כל הרבנים וזה, אני לא יודע איך אפשר לא לראות את האמת. זה עומד רב צדיק, הולך ומחטט רגליו במקום למקום, עושה הכל בשבילנו, לא יודע, אני רואה את זה ככה בשבילנו. ועוד יש כאלה שמעיזים בכלל לקום ולהתמרד כנגדו. אני בהלם מהדבר הזה, לצערנו הרב. אני מקווה שכולם יחזרו בתשובה במהרה ויעשו ויבקשו מחילה מהרב, ותודה לנו לבורא עולם שזיכה אותנו להגיע אליך. תהיה בריא מותם.